אלה החברים החדשים שלי. איך אני מבסוט עליהם? איזה שפיץ ברק הזה. הוא היה כבר איזה 3 פעמים באיראן, ומספרים שבמלחמת לבנון הוא סחב את אלוף פיקוד צפון על הכתף דרך שטח אויב עם מחסנית אחת. בכלל, כולם פה חבר'ה מעולים. תראו למשל את דפנה, הקימה איזה 15 עמותות שנה שעברה. היא אפילו הדליקה משואה בטקס יום העצמאות לכבוד תינוקות חולי סכרת מאוגנדה. זה זינגר. אין בחורה בתל אביב שלא עברה במיטה שלו, או תעבור במיטה שלו, או הייתה מתה לעבור במיטה שלו. ושירה? טוב, מי לא מכיר את שירה כוכבי? כוכבת הילדים מספר אחת. והנה אני פה, יואב אלמוג, שההישג הכי גדול שלו היה להיות ספר צבאי בקריה, יושב עם כל האנשים הסופר מגניבים האלה. איך הכרתי אותם, אתם שואלים? זה סיפור מעניין. לא תסבע עין לראות, ולא תמלא אוזן משמע. מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. ואז אנחנו נראה כמה גדול אתה באמת. נשמה! היי, זוכר אותנו? כן, אפילו זוכר את המשאלות. כבר עברו 10 שנים? ידעתי שאני אפגש פה שוב. אז איך הולך? תחליף. לא משהו. אני אתחיל? טוב. נמאס לי כבר לקבל כל מיני פקודות מאנשים. רוצה להיות שר ביטחון. ואני רוצה להיות כוכבת אמיתית. אני רוצה להיות כוכבת קולנוע. סק זה לא הכל בחיים. אני רוצה כסף. המון כסף. אני רוצה לעזור. אני רוצה להיות מזכ"ל האום. מה נסגר איתכם? אתם מקריבים אותי? אותי? ובשביל מה? בשביל כסף? בשביל פרסום? בשביל פאקינג שר הביטחון? אתם לא רואים מה קורה כאן?
כמו פעם שעברה. תבקשו משאלות, והכל יחזור ויתפוצץ לכם בפרצוף. די כבר, נמאס. מספיק עם החלומות הטיפשיים האלה. האם זו האפשרות היחידה שלנו? יואב אלמוג, תשמע, אני כבר הרבה זמן בתחום הזה. הרבה זמן. אבל כזה עוד לא שמעתי. אני אלארג' איתך. אני אתן לך אחת. משאלה? משאלה. אחת? זריז! אני רוצה את כל, את כל מה שהם ביקשו. הכל. Ha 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 ha